נאמן ביתו ותלמידו חביבו של מרן ראש הישיבה, הרב שמואל אוירבך שליטה, קצת דברים, הרב יוסף פטרו שליטה, בבקשה. שידוע לכולם, הרב נתן זאב גרוסמן, עורך עיתון הפלס, כולם מכירים אותו כעיתונאי בכיר, מהעיתונאים הכי מוערכים בארץ. הרב גרוסמן היה מהמקימים, מייסדים, ואלה שהביאו את יתד נאמן לאיפה שהוא היה לפני 5 שנים. רב גרוסמן, כל מי שיודע ומכיר, אי אפשר להבדיל בינו לבין הרב שך. הוא היה האדם שהרב שך ביקש ממנו ומסר בידו את הניהול של כל המערכות הציבוריות בציבור החרדי. הרב גרוסמן היה מנהל של העיתון יתד נאמן במשך שנים לצד הוועדה הרוחנית שגם הם היו חלק מהבעלים של העיתון, הבעלים המוחלט של העיתון. לפני 5 שנים קמו קבוצה בתוך הציבור החרדי, קבוצה של עסקנים, יש להם רבנים, אי אפשר להכחיש, אבל הצורה שמתנהלים זה בצורה ברברית, בצורה של מאפיה, בצורה שלא מכירים בציבוריות החרדית וגם לא בציבוריות הכללית. קבוצה כזו שבגלל אינטרסים החליטו לשנות מדרכו של הרב שך, דיברו על זה דברים ברורים, והם נקטו בצד בלתי סביר, הם העיפו את הוועדה הרוחנית שהם היו הבעלים של עיתון יתד נאמן, זרקו את העורך של יתד נאמן שהיה מהמקימים שלו, את המנכ״ל של העיתון. היה מצופה מהם שהם יקימו עיתון חדש. הם רצו לצאת לדרך חדשה, לשנות מדרכו של הרב שך, ללכת בדרכים שמותר להם ללכת, לדעתם, וזו זכותם. אבל לא היה להם את העוז לפתוח עיתון. לא היה להם את הכוח אולי לפתוח עיתון. למרות שמדובר בקבוצה שהון ושלטון קיים שם בצורה בלתי רגילה. יש להם מפלגה, יש להם אנשי הון, והם כרוכים אחד עם השני בצורה לא רגילה, ומשתמשים עם הכוחות האלה להילחם בקבוצה אחרת. הרב נתן זאב גרוסמן, אחרי שנזרק מהעיתון שהוא הקים במו ידיו, אחרי שהוועדה הרוחנית שהייתה צמודה לעיתון במשך 30 שנה ויותר, נזרקה באופן מחפיר מהעיתון. לא הרימו ידיים. הם החליטו שמורשתו של הרב שך חשובה לכולם, והמשיכו בדרכו, ונמשיך בדרכו. הקימו עיתון חדש, הקימו עיתון הפלס. עיתון הפלס הוקם על ידי גדולי ישראל, על ידי אנשים שרוצים ללכת בדרכו של הרב שך, להמשיך ללכת בדרכו של הרב שך. מדובר באנשים שרוצים פשוט לא לשנות ולא ללכת לכיוונים אחרים, בכל מיני כיוונים, גם בכיווני חינוך אחרים, באקדמיה, רוצים ללכת במורשתו הברורה של הרב שך, שכולם הכירו אותו בציבור החרדי. האנשים האלה, גדולי ישראל האלה, ביקשו מהרב גרוסמן להקים עיתון. ובצורה מופלאה, תוך זמן קצר, הוקם עיתון הפלס.
ולא רק עיתון הפלס הוקם. זה המשיך הלאה למפלגות שרצו בירושלים, בקריית ספר, בבני ברק. בכל המקומות האלה הם זכו וקיבלו מועמדים. בירושלים יש לנו את סגן ראש העיר. מדובר בקבוצה קיימת, בקבוצה שהקימה מוסדות לעצמם, בקבוצה שרוצה לחיות את החיים שלה לפי האורח חיים שהם רוצים, לפי האורח חיים שחונכו כל השנים, בלי שינוי. זה כל מה שרוצים. לא רוצים לקוף את דעתם על אף ציבור חרדי אחר, לא רוצים לקוף את דעתם על אף אחד. הדבר היחיד שאנחנו רוצים זה לחיות, לחנך את הילדים שלנו, לחנך את הילדים שלנו כמו שאנחנו מבינים, כמו שרבותינו מורים לנו, כמו שהרב שך לימד אותנו. וזו זכותנו הבסיסית. אבל מנגד לזה, קמו כמה עסקנים שמפחדים. מפחדים מהאמת הזאת. בגלל שכל אחד יודע, כל אחד יודע שזה זיוף הדרך שהם הולכים. כל אחד יודע שמי שמייצג את הרב שך זו הקבוצה שלנו, הקבוצה של רבותינו, הקבוצה של מרן ראש הישיבה רב שמואל אוירבך. כולם יודעים את זה. כולם יודעים שזו דרכו של הרב שך. והם מפחדים. הם מפחדים מהאמת הנוקבת. שיש פה אמת שאנחנו הולכים ללא פשרות, הולכים ללא פספוסים, הולכים בדרך המסורה, בלי שום שינוי. והפחד הזה משתק אותם. הלוואי שהוא היה משתק אותם. הפחד הזה מוביל אותם למעשים קשה להאמין. קשה להאמין לאיפה אנחנו, לאיפה, מה ראינו בחמש שנים האחרונות. התחילו עם מסכת מכתבים וכללות לכל מנוי בעיתון, לכל מפיץ, לכל אופנוען. כל אופנוען שהיה אמור להפיץ את העיתון נקרא ואוים שלא יפיץ את העיתון. ביום הראשון של העיתון היינו צריכים לעשות הפצה באופן פרטי. החברת הפצה אוימה, ובאותו יום שהם היו צריכים לעשות את ההפצה הם לא עשו את זה. ולא בגלל שום דבר אחר מלבד איומים. אבל הציבור, כיוון שהציבור מאמין בדרכו, כשאין מפיצים, אז הם עצמם נהפכים לחברת הפצה, והעיתון הקים מערכת הפצה, והמערכת הפצה קיימת. כשהתחילו הצקות גם לחברות כלכליות במשק, כל חברה כלכלית, כל מפרסם זוטר, ואין מה לדבר על מפרסם קצת יותר גדול, שהעז לפרסם בעיתון הפלס. המפרסמים האלה מפרסמים בכל מקום אפשרי. בצדק. הם דואגים לחברות שלהם, והם רוצים שהחברות שלהם יגיעו לכל אחד ואחד. והם מפרסמים בכל מקומון זניח שקיים בכל שכונה. יש מקום אחד שהם מפחדים לפרסם. עיתון הפלס. הפחד שלהם לא נובע בגלל שיש להם איזשהו אג'נדה של גדולי ישראל או דברים כאלה. מדובר באנשים שמה שמעניין אותם ובצדק זה ההצלחה הכלכלית. והאנשים האלה מפחדים לפרסם בעיתון הפלס, ובצדק. כי האנשים האלה מאוימים באיומים, בחרמות, ויותר מזה, בהטרדות. יש מפרסם אחד, אחד מהמקימים של עיתון הפלס, בשר מבשרה של הפלס, הרב מנחם קרמל, מנכ"ל ברקול. מנכ"ל ברקול רוצה לפרסם בפלס. לא רק רוצה, פרסם בפלס. והמסכת התעללויות שהוא עבר, זה לא יאומן. הם פנו לבנקים. פנו לבנקים שלו, למנהלי סניפים, וסיפרו סיפורי בדים על פשיטת רגל קרובה. הכריחו אותו להפסיק לפרסם בפלס. אחרי הפסדים של מיליוני דולרים, הוא נאלץ לממש נכסים של מיליוני דולרים כדי להציל את המצב שלו.
וכל החברות במשק יודעים את זה, וכל אחד יודע מזה. וזה לא רק חברות במשק. זה לא רק חברות המשק יודעים את זה. זה כל אחד מהציבור. זה כולל ראשי ישיבות, זה כולל ראשי מוסדות. כל אחד יודע בציבור שלנו. כל אחד מכיר את הסיפורים שזרקו אברכים מהכוללים שלהם, שהציקו לילדים במוסדות שלהם. כל אחד מהעיתונאים שיושב פה יודע שעל כל פגישה של מישהו שהוא פוגש מהפלג, הוא מקבל קיטון של רותחים ושל צוננים ושל איומים. וכל אחד יודע את זה ומכיר את זה. כל אחד זוכר פה גם את התקיפה של עורך הפלס, שהם תקפו את עורך הפלס, תקפו אותו באישון לילה. אני לא יכול לשכוח את זה. כשאני ראיתי אותו, הגעתי למקום התקיפה, כמה דקות אחרי התקיפה ראיתי אותו שוכב מתבוסס בדמו, מתבוסס בדמו. איפה היו העיתונאים אז? כולם מפחדים. המשטרה גם יודעת מי שלח את התוקף. המשטרה יודעת את זה, ולא בגלל החריצות של המשטרה, אלא בגלל שאנחנו סיפקנו להם את החומר, נתנו להם את החומר בידיים, הצבענו להם באצבע מי שזה. אבל מה אפשר לעשות? הון ושלטון. יש פה אנשים שעומדים בראשי מפלגות עם הרבה כסף, והמשטרה כנראה חוששת מזה. המשטרה מחפשת מה קרה במשק. זה הזוי שהיום המשטרה נזכרת, היום המשטרה נזכרת לחפש למה אנשים, למה ציבור שלם שכואב פונה לחברות ומדבר איתם, ומדבר איתם בצורה יפה. אבל על כל פנים צריך לזכור את ההתחלה, אי אפשר לשכוח את ההתחלה. מדובר פה בחרם כלכלי יזום, והחברות פרסום גם יודעות את זה. החברות פרסום נפגשו איתי וסיפרו לי על החרם הכלכלי שהם עושים, על חרם כלכלי, על קרטל שהם משותפים לזה. והמשטרה לא שאלה אף פעם. המשטרה לא שאלה אף פעם, איך זה שבעיתון הפלס אין פרסומות? המשטרה גם קיבלה תלונות על זה, אבל המשטרה לא בדקה את זה. עכשיו לתפוס ולהפוך את היוצרות זה פשע שקשה לעבור לסדר היום. אני חושב, אחרי התייעצות משפטית, אין לנו ברירה, אלא אנחנו צריכים בעצמנו, אם המשטרה לא עשתה את זה, אנחנו צריכים לספק את החומרים, לעשות עבודת צוות, ולהביא לעיני עולם את כל הפשעים שנעשו פה. מי הפושעים? מי עומד בראש הפשע? ואז יראו. אני מקווה שאחרי שנחשוף את הדברים ויגישו את התביעה המשפטית, יהיה קצת שפיות בעולם והדברים יחזרו למקומם. ידעו מי הרודף ומי הנרדף, מי הפושע ולמי פושעים בו. החרם הכלכלי, גם כשהוא קיים על העיתון, העיתון לא בנוי על פרסומות, לא צריך את הפרסומות. זה נחמד שיהיה פרסומות, זה יהיה קל על הציבור, אבל מי שנושא בעול הכלכלי של העיתון זה הציבור. כי מדובר פה בציבור שמאמין בזה, בציבור שנותן מכספו, מלחמו הדל, מביא את זה. ולכן העיתון ימשיך עם כל הכוח, אבל אנחנו נדאג להביא את הפושעים לדין. ערב טוב. נשמע כאלה דברים. חברי דיבר בקצרה על כל מסכת ההשתללות מתקופת המהפך בעיתון יתד נאמן, הקמת הפלס וההצקות שהתלוו, ההצקות שמלוות אותנו עד היום הזה. ואני רוצה לומר כמה מילים
כמה מילים מעניינות על אותה דרמה שהתרחשה שבוע שעבר במוצאי חג הפסח, שכוחות משטרה בהיערכות לא נורמלית של מאות שוטרים פרצו לבתיהם של אנשים נורמטיביים לחלוטין, לחלוטין לגמרי. כל אחד מהם היה מוזמן לחקירה, הוא היה מופיע בצורה מסודרת לאור יום וללא צורך בפריצות ובניסור דלתות ובהוצאת ילדים קטנים שלא עשו כלום ולא עשו עוול ממיטותיהם. הסיטואציה הזאת שעברנו שבוע שעבר, עברנו אותה גם לפני שנתיים ימים על אותה פרשייה בדיוק. לפני שנתיים ימים משטרת ישראל פרצה גם כן באישון ליל לבתיהם של אנשים חפים מפשע, שעד היום, עליו שעברו שנתיים ימים מאז אותם מעצרים, משטרת ישראל והפרקליטות לא הצליחו למצוא אשם אחד או אדם אחד שעבר על החוק. אנשים נדהמו באישון ליל לראות דלתות נפרצות, אנשים וילדים ונשים נשלפים מהמיטות כאחרוני הפושעים, מרביתם גם אז שוחרר מיד אחר כך בתום חקירה קצרה, ותכף אני אפרט מה היה בחקירות, ועד היום שנתיים ימים מחפשים את האשם ולא מוצאים אותו. אנחנו נמצאים באותה סיטואציה בדיוק, וכאז כן היום, לא היה כלום, לא ימצאו אחד שיואשם באיזושהי עבירה הכי קטנה על החוק, לא ימצאו את הקשר שמנסים לחפש כי הוא לא קיים. ימצאו אנשים חפים מפשע שכל המטרה של כל מה שנעשה בו בצורה דרמטית, כאילו מדובר באחרוני הפושעים, נועדה למטרה אחת, וכפי שאמר אותה, ואני לא צריך ראיות אחרי שהוא אמר, סגן שר הביטחון אלי בן דהן, לרסק את הדרך, לרסק קבוצה עיקשת שלא פוחדת משום דבר, והיא תמשיך על אף הכל להתקיים. זה נעשה בצורה שיוצרים מערכת שהיא כאילו מערכת הרתעה של מעצרים מטורפים לחלוטין לפי כל קנה מידה באישון ליל. אני מדבר אפילו על מעצר של עורך עיתון, וכולם מכירים אותו, הוא עורך עיתון ממדרגה ראשונה, הוא מוערך גם בתקשורת הכללית. אנחנו שמענו לאחרונה על פרשיות שעורכים של עיתונים גם כן נקשרים לדברים חד משמעיים של סחיטות ודברים פליליים אחרים, ולא בגלל חרם או קרטל שחברות הפרסום יוצרות כדי למוטט את הדרך ואת העיתון. אלו עיתונאים שניסו להשפיע, להוביל מהלכים פוליטיים על אנשים שמקבלים החלטות בצומת דרכים נורא נורא רגיש במדינת ישראל. לא ראינו מעצרים באישון ליל, ראינו זימונים לחקירות שנמשכו שבועות, ולאחר מכן שעות ספורות בלבד של חקירות במשטרה. פה אנחנו רואים משהו אחר, כי פה המטרה היא אחרת. המטרה, כפי שאמרתי, לנסות ללא הצלחה למוטט ולרסק דרך, מורשת, מורשת חיה, מורשת נושמת, מורשת קיימת, והיא לא תצלח. אני מחזיק את העיתון שיצא היום, על אף כל הניסיונות, אף אחד לא האמין שיום אחרי המעצר הברברי והפשיטה המטורפת על מערכת של עיתון וניסיון השתקת פיות וזכות הבאה, העיתון יופיע, ועל אף הכל הוא הופיע. ואני רואה מסגרת אני מאשים, עשרות מקרים, וזה על קצה המזלג, ואני אומר את הדברים בידיעה מגוף ראשון, עשרות מקרים של הטרדות, איומים, הצקות, ניסיון לרצח,
אנחנו מדברים על דבר שקרה, כפי שאמר והזכיר מקודם הרב פטרוב. אנחנו לא מדברים על תיאוריות, אנחנו מדברים על מקרים שקרו בשטח בפועל. ומשטרת ישראל משום מה לא נקפה אצבע. אתם יודעים למה? כי לא מטריד אותם ששם ימשיכו להתקיים. כפי שאמר אלי בן דהן, הם מחפשים את הדרך איך למחוק אותנו. ובמסגרת הזאת אנחנו נאמר, אף אחד לא יצליח. אנחנו קיימים כי אנחנו קיימים. ועל אף הכל, ועל אף כל ההטרדות והצקות שהזכרתי, ואתם לא מתארים לעצמכם על מה מדובר, אני עצמי אישית נוכחתי, הייתי בתוך, לצורך איזה עניין, עם מנהל של חברה מאוד גדולה. הוא פרסם פעם אחת הוא עשה את הטעות, כמו שאומרים, בעיתון הפלס. הוא אמר לי, בוא חבר, בוא אני אראה לך מה שקיבלתי היום בפקסים. וזהות השולחים ידועה. לא צריכים לקחת חוקר פרטי בשביל לדעת איפה הכתובת נמצאת אי שם בבני ברק. היא כתובת נורא ברורה. משטרת ישראל גם נפגשת איתה לעתים נורא קרובות. ואותו כתובת, אותה זהות, שולח איומים מכל סגנוני האיומים. איום כמו, יוולדו לך ילדים ללא ידיים. שמעתם פעם על איום כזה? נרסק אותך, אתה לא תשכח את השם שלנו. מחר אין לך לקוח אחד אצלך בעסק. אנחנו לא מדברים על תיאוריות. קחו את עיתון הפלס, לא רק של היום. דפדפו בעיתון במשך כל החמש שנים האחרונות, כפי שאמר חברי. איפה הם כל המפרסמים? איפה חברת X? הרי היא דואגת לצרכים הכלכליים שלה. היא עושה כל מאמץ בשביל להגיע לכמה שיותר במגזר הכללי והציבורי. מדוע היא לא מצאה לנכון לפרסם בעיתון הפלס? אתם יודעים למה? כי היא לא מסוגלת. ההון והשלטון שהזכיר חברי מאיימים איומים שלא מן העולם הזה. וכפי שאמרתי, בכל דרך אפשרית. אני אסיים ואני רק יוסיף מספר מילים על הנעשה בחדרי החקירות במסגרת מה שאני אוכל לומר. שלא תטעו, נעצרו 28 איש, בתוכם אישה הרה, בחודשי הריון מתקדמים, בצורה ברברית, בצורה שלא מביישת מדינות עולם שלישי. אלו משפחות שלכל אחד מהם יש מספר ילדים קטנים. הצורה איך שהמשטרה פיזרה בכוחות עצמה את הילדים בביתיהם של השכנים מצמררת ומסמרת שיער. הכל כמובן כדי לשחרר תוך שעות ספורות את מרבית אותם נעצרים. אבל מה התחולל שם בחדרי החקירות? מה חקרו שם? אתם יודעים מה חקרו שם? איך אתם מתקיימים? מי הוא המפרנס שלכם? מאיפה הכסף שלכם בשביל להפריש מפת לחמכם, כפי שהזכיר חברי, לקיומו של עיתון הפלס? וסביב השאלות האלה נעו החקירות של מרבית אותם עצורים ששחררו, כמו שאמרתי, שעות לאחר מכן. סיפר לי אחד מהנחקרים, הוא נעצר גם באותו פשיטה מטורפת באישון ליל, הזעיקו לשם כך חוקר, והחוקר יושב ואומר לו, אמן לי ידידי, אני לא יודע מה אני רוצה ממך. תאמין לי, עבר עליי פסח גדוש, אני סחוט ועייף ורציתי לישון. בארבע העירו אותי, שלחו אותי לתחנה, אני לא יודע מה אני עושה איתך. שעתיים לאחר מכן הוא כבר היה בבית, וללא שהוא נשאל שאלה אחת. אבל אותו חוקר ואותו שופט שחתם על המעצרים, שכמובן יהיה בחומר החקירה, כי אם לא, אז בשביל מה אישרו את אותה מעצר? הוא כנראה ידע למה משחררים שעתיים אחר כך את אותו עצור. וזה לא רק הוא, זה מרבית העצורים.
אני רוצה לציין במסגרת זו, ההצקות והניסיונות לסתום את הפיות לא נעשה רק במסגרת עיתון הפלס. הוא נעשה במסגרת המוסדות, כפי שהזכיר הרב מקודם, שקמו ופרחו להם על הפעם ועל חמתם של חברינו מבני ברק ושל חברינו מהפרקליטות ושל ידידינו ממשטרת ישראל ושל הפוליטיקאים בכנסת. קמו להם מוסדות לתפארה, מוסדות שלומדים ומתחנכים בדרך ישראל סבא אלפי אלפי בנים ובנות, וגם שם משטרת ישראל נחרדה מאיפה הכסף. בצורה בולשיביקית עצרו את אחד ממנהלי המוסדות לפני תקופה נורא קצרה, וגם שם מי שהיה שותף לאותו מעצר, זו אותו יחידת חקירה, כן, חקירת הונאה. וכפי שיהיה פה, וכפי שהיה לפני שנתיים ימים, גם שמה, כעבור שעות ספורות, הוא שוחרר לביתו, והוא לא מצאו אפילו רבב על בגדו. אבל הטירוף, והרצון, והמגמה, לרסק, ולהכחיד את הדרך, את הדרך האור, את המעט מן האור שדוחה הרבה מן החושך, מעבירה אותם על דעתם. ופה אנחנו אומרים הערב, היא לא תצלח. דרכו של הרב שך לעדה החרדית או למזרחי גם קיים בין הפלג לעדה החרדית והמזרחי. מה היה אומר הרב שך על קמפיין החרדתי? תראה, הפלג מונהל על ידי רבותיו, תלמידי הרב שך, ומה שהם אומרים, סביר שהרב שך היה אומר. אני לא רוצה לסטות מהנושא. הנושא שהתכנסנו כאן לשם כך זה לדבר ברור שכולנו יודעים את זה, ולא להסיט את הנושא. סליחה, עוד רגע נדבר. מה אתה מתכן מונח על השולחן? שהמטרה של הרדיפה פה זה רדיפה פוליטית? כמו שאמרת, תן לי רק להשלים את הדברים שאמרת. מה שאני מבין ממך זה מה שאני חושב שכולם חושבים פה, וגם מה שלא הזכרנו קודם. המטרה פה של החקירה זה רדיפה פוליטית, גם של המשטרה, גם סגן שר הביטחון אמר את זה, גם רדיפה שלהם וגם רדיפה של אנשים שלא מסוגלים להתמודד עניינית עם קבוצה שקמה והקימה מערך פוליטי, הקימה מוסדות, והם לא מסוגלים להתמודד עם זה. וכמו שגם אתה יודע את זה, שכולם יודעים שדרכו של הרב שך נמצאת אצלנו ולא שמה. אבישי, אתה שאלת מה היה אומר הרב שך. באמת מעניין לשמוע מה היה אומר הרב שך לרב גפני על חרם ועל קרטל כלכלי כמו שאנחנו חווים מהצד שהוא ממש, כמו שאומרים, הון ושלטון שם יחד בחמש שנים האחרונות. אני חושב שזה הרבה יותר מסקרן כרגע. נתי גרוסמן שותף לתשבור מבחינת העיתונאים והמהלך שמאחוריה? מדברים על הפלג, בסוף זה הולך לקמפיין החרדקי. והשאלה באמת, מה עמדתכם באשר לסוגיה הזאת? היא מעניין, היא קשורה. כולנו מבינים שזה קשור. אז השאלה, האם אתם חלק ממנו? האם אתם חלק ממנו? יש דברים כלכליים אבל. המעצר הוא לא על הנושא הזה. אבל גם אתה וגם אני מבינים שזה לא עניין כלכלי. לא, אני במדינה דמוקרטית חשבתי שאני חי. במדינה דמוקרטית, אם אתה עוצר אותי על משהו כלכלי, דבר איתי כלכלית. אביש, אתה שואל... אל תבוא אליי מאחורה. אם עברתי על החוק, תעצור אותי על מה שעברתי על החוק. אתה עוצר אותי על כלכלית ואתה מכניס את החרקים, באמת. אם הסיפור הזה היה כלכלי, לא היינו פה. זה בדיוק, הקרטל הזה, הקרטל הזה שאתה אומר עליו היה בלשכת היועץ המשפטי לממשלה. הם ישבו שם ודנו איך עוצרים אותנו, והחליטו לפגוע בנו כלכלית, זו הייתה ההחלטה שם. כך עוד עשרה, סגן הרב בן דהר. תן לי רגע לומר לו, אני מבין שזה מאוד מעניין עיתונאים, וזה מאוד מסקרן מה דעת הפלג על כל מיני דברים, ויכול להיות שזה כן זמן לדבר, אבל
קודם כל אני רוצה להדגיש, המטרה של הערב הזה זה לשים דברים על השולחן שהפכו פה נרדף לרודף. עכשיו אין ספק שכל אחד שמכיר את דרכו של הרב שך ומכיר את דרך רבותינו יודע שיש לנו אידיאולוגיה, והאידיאולוגיה היא ברורה, שאין פשרות בעניין הגיוס, ושאנחנו מביאים את דעתנו בדעה ברורה, ולכן יש כאלה שזה מפריע להם, יש כאלה שרוצים ללכת על פשרות, יש כאלה שרוצים להטעות את הציבור, גם את הציבור החרדי וגם את הציבור החילוני. גם הציבור החרדי וגם הציבור החילוני, מי שמכיר את החוק יודע שהחוק הזה לא יקוים, לא יהיה גיוס חרדים, בגלל שאף אחד מהחרדים לא יסכים עם זה. יש כאלה שמעוניינים להטעות גם את הציבור החילוני. הגישה שלנו ושל רבותינו זה לא להטעות לא את הציבור החרדי, לא להשלוט את הציבור החילוני. אנחנו אומרים בצורה ברורה, לא יהיה גיוס חרדי. ולכן יש כאלה שזה מפריע להם ונלחמים. דיברנו בצורה ברורה, יש הון ושלטון ויש דברים אחרים, יש הטיה, יש אנשים, יש, כל אחד מכיר מי הממשיכים של הרב שך ומי לא הממשיכים של הרב שך, ואין לי, אני לא חושב שזה הבמה לברר את הדברים האלה. ואם הם רוצים, אנחנו שואלים רק מה שהתייחסתם. לא, אני אומר עוד פעם, אני אומר שוב, אם הם רוצים להבין שהם בדרכו של הרב שך, אנחנו מכבדים את זה. אנחנו מכבדים את זה. רק גם לנו מותר לחיות. אנחנו מדברים אך ורק על דבר אחד. תנו לנו לחיות. לא צריך לרדוף אותנו. הצורך שלהם להשתלט על העיתון היה בגלל השאלה שאתה שאלת. אתה שואל איך מגיעים למצב שרוב הציבור משוכנע שדרך X היא הנכונה. זה מה שעושים. לוקחים פלטפורמה שהיא 30 שנה על הכביש, ואין ספק באמינות שהיא רכשה בציבור, ואין ספק ביכולת שלה להעביר מסרים לציבור, ופשוט שולפים משם את האנשים שחייבים להזיז אותם כדי לשנות דרך אותה פלטפורמה את האמת, ודרך אותו שופר שכולם ללא ספק יודעים מה העוצמה שלו, מנסים לחולל מהפך. וזה בדיוק מה שקורה. היה מאחור הרב. רבנית, עורך ומנכ"ל. את הצלילים הוציאו, את השופר השאירו. אתה יודע לצורך מה? כדי שאתה תבוא ותשאל את השאלה, איך ייתכן ש-70% עדיין שומעים ורואים בשופר. הרב תימן שינה מדרכו של הרב. הצורה שעצרו את האנשים, נכנסו לבית שהיה האבא לבד בבית עם 4 ילדים קטנים, תקשיבו לזה טוב. הוא אמר, אני לא יכול ללכת, אשתי אחרי לידה, היא לא נמצאת פה, היא נמצאת אצל ההורים שלה, מה אני אעשה עם הילדים? הלך מפקד המבצע בבניין שלו, דפק לשכנים בבית והכניס את הילדים. רבותיי, האיש הזה לא בדק, אולי גר שם פושע ישראל, אולי גר שם אדם ששונא את השכן הזה, אולי גר שם פדופיל. בצורה כזאת מתנהלת משטרת ישראל, זה שערורייה שאין שנייה לה. הצד השני הציג לנו הוכחות לאיומים שספגו מאצלכם. השאלה אם לכם יש הוכחות מוקלטות אותו דבר, רק משמעי. בוא, אני רוצה לך, אני יכול להראות את המחשיב שלי, מחובה אוטומט כל לילה מ-11:30 עד 4:30 בגלל הטרדות. אני רוצה לחזור. זה דוגמה שנותן לך אישית ממנה. אני אחרי כל פעם... מה? פעם אחת? תשאל את אדון משה מהמשטרה קמפיין דיברתי. אני רוצה לחזור, כמו שאמרתי, אנחנו כרגע התחלנו גם בגיבוש של כל התלונות שחלקם הודפסו בעיתון הבוקר. אנחנו מתחילים באמת בצורה למקד את הדברים, לנסות להביא את הפושעים לדין. מדובר פה באיומים לרצח, אני איימתי ברצח, עורך העיתון איים ברצח, עורך העיתון הותקף, ויודעים מי שזה, המשטרה יודעת מי שלח אותו. מה זה איימת ברצח? אני איימתי ברצח, על ידי הטרדה במתקן בזק, זה נקרא מבחינה משטרתית. כלומר? התקשרו אליי לאיים עליי ברצח. מה אמרו? אנחנו נערוק אותך. אתה יודע מי? כן, המשטרה גם יודעת מי. מי? תשאל את המשטרה. ומה קרה עם החשודים בתקיפה של נתניהו? החשודים במי ששלח? לא, במי שתקף. מי שתקף הוא דג ריקק. אנחנו מדברים על מי ששלח, מי ששייך להון ושלטון. אנחנו מדברים על המערכת, על אותה מערכת שהטרידה את כל החברות במשק.
האם אנשי עיתון הפלס עומדים מאחורי קמפיין החרדקים? אני אענה לך, אבישי. הוא שאל מקודם. תגיד לא אם לא. תגיד כן אם כן. אני אענה לך. זה חלק מהעניין. אני אענה. זה חלק מהשיח הציבורי. אני אענה. לא נקודה משפטית. רגע, אי אפשר לדבר פה על שום דבר רק על המצב. הכל, אני אענה. אני אענה עכשיו. אני אענה. אני אענה. אני אתייחס דבר ראשון גם לשאלה של מנדי קרוזמן, וישלים את השאלה שלך, אבישי. של מנדי יותר חשובה. ומה הרב שטיינמן שינה מדרכו של הרב שך? עוד שנייה. אבישי. עוד דקה. מנדי קרוזמן שאל איך נוצרת סיטואציה ש-70% מהציבור חושב משהו מסוים. אתה גם מנסה לחפור במספרים של אותו, של אותם אחוזים, 70 או 60, יהיה הוויכוח מה שיהיה. עניתי למנדי ואני אשלים גם את התשובה, וזה גם בהתייחס לשאלה שלך אבישי. לא הספיק להם שאת הצלילים של השופר שאנחנו בנינו, שאותו עורך שכעת יושב כאחרון הפושעים בתא המעצר, במקום אחרים שהיו צריכים להימצא שם, אז את הצליל החדש, סליחה, הישן, בקנקן חדש, כן? את אותו צליל, יין ישן בקנקן חדש, גם אותו הם ניסו, מנסים, ואני בטוח גם ינסו, לחנוק בכל דרך. כי הדבר הזה, כפי שאמר אבישי בן חיים, בשאלה שלו, מאיים על המספרים. אם אנחנו יודעים בוודאות על 30% בנקודת הזינוק שלנו, והוכחנו את עצמנו בבחירות, זה לא נתון לוויכוח, אז אנחנו מדברים על מספרים שהולכים וגדלים ומהווים איום. וזה לא חשוב כרגע אם אני אענה לך 40% או 50%. אנחנו הולכים וגדלים. וככל שעיתון הפלס יוצא בצורה ברורה יום אחר יום, המספרים גדלים. ועכשיו בנוגע לשאלה שלך על קמפיין, על קמפיין החרדקים, כי היא לא תרד בסדר היום, אני רואה פה, זה יהפוך להיות בסופו של יום הטרדה ונראה לי סחיטה לאיומים, אז אני אענה. עיתון חזק ודרך חזקה לא צריכה להשתמש במוטיבים כאלה קטנוניים כמו שאתה קורא להם קמפיין החרדקים. הרב אורבך מעולם, ותבדוק אותי, הוא מעולם לא נתן הוראה, הוא מעולם לא השתמש, והוא לעולם גם לא ישתמש, ואני אומר לך את הדברים באחריות, במוטיבים כאלה. בגלל שהדרך שלו חזקה וברורה. הוא יודע מה הוא רוצה, והוא יודע איך להעביר אותה. ההוראה של קמפיין החרדקים יצא ממקום אחר, בכתובת נורא מסוימת בבני ברק, בכתב יד. לא מהרב אורבך. אני כבר הזכרתי זה פעם אחת בתקשורת, ואני אזכיר את זה עוד פעם. בלי לנקוב בשם. יש כתב יד של רב מאוד מסוים בבני ברק, שהוא היה צריך להשתמש במוטיב הזה של בוז יבוזו, לא הרב אורבך. באותו הזדמנות אני אוסיף לך שהרב אורבך מעולם לא השתמש לא בימח שמו ולא בכל מיני תוארים כאלה ואחרים כשמדברים על אחים כמו שהוא קורא להם אחים טועים. אז אם אנחנו אומרים עיתון הפלס מסתייג מקמפיין החרדקים, תן לי לומר כמה מילים לסיום. עיתון הפלס מרגיש מספיק חזק לומר את מה שהוא חושב שהוא יכול וצריך לומר בלי להשתמש בשום מוטיבים. אתה תראה, תקרא את הכותרות ותסתכל על זה. תן לי לסיום אחרי זה נוכל לדבר. הנושא של חרדקים, כן חרדקים, לא חרדקים, זה סטייה מהנושא, ולא רק מהסטייה של הנושא פה. לא מהסטייה של הנושא של חרם כלכלי וקרטל כלכלי שחברות עשו. זה לא רק סטייה מהנושא הזה, זה גם סטייה מכל הנושא של הגיוס חרדים. נושא של גיוס חרדים לא מסתכם בכן שאלה חרדק או לא חרדק. גיוס חרדים הוא נושא הרבה יותר עמוק, זה האם יש פשרות בגיוס או אין פשרות בגיוס. האם כל בחור ישיבה שרוצה לשבת וללמוד יכול לשבת וללמוד, או שיש יעדים. יש קבוצות של אנשים שרוצים לדמיין שיש יעדים ושיש התקדמות, ושהציבור החרדי יתגייס. הפלס מתנגד לזה. כדרכו של הרב שך, אף בחור ישיבה לא יתגייס. גם אם הוא לא לומד? לא יהיו יעדים. בחור ישיבה זה בחור שלומד. ובלי התוספות שהיום מנסים להוסיף, בחור שיושב ולומד באמת. אנחנו מדברים מה שהיה כל השנים, תורתו אומנותו. אנחנו מדברים מה שהיה 60 שנה. מה שהיה 60 שנה, מה שהיה טוב 60 שנה, יש קבוצה של מיעוט חילוני קיצוני, שמנסה לשנות את זה, מנסה ליצור מלחמת אחים, מנסה להטעות את הציבור. כי זה לא יהיה. כי גם האנשים שלא מסכימים איתנו, בסופו של יום הם רק מתאים ומשלים חלק מהציבור החילוני שחושבים שיהיה גיוס חרדים. לא יהיה גיוס חרדים, כל הישיבות ימשיכו.
לא יהיה גיוס חרדים בקנה מידה גדול, תמיד היו שוליים שפרשו מהציבור החרדי, אנחנו מדברים על המרכז של הציבור החרדי, על רוב רובו של הציבור החרדי, ועולם הישיבות ימשיך ויגדל. וזה לא על דעתי אני אומר את זה, גם על דעת כל אדם מדגל התורה, כשהוא יושב בינו לבין עצמו ולא יושב מול המיקרופון, הוא אומר שעולם התורה ילך ויגדל ולא ימעט. וההטייה הזאת של הציבור החילוני זה גם פשע לעולם החילוני. זה פשע שמוביל למלחמת האחים, בגלל שנמצא את עצמנו עוד כמה שנים, והציבור החילוני פתאום יתפוגג לו החלום. את כל מה שמוכרים לו, שיהיה גיוס חרדים, פתאום יתברר לו שאין. אז לכן אנחנו בדעה ברורה, גם בשביל הציבור החילוני וגם בשביל הציבור החרדי. אין גיוס חרדים, צריך לידע את כולם, צריך לידע את כולם שהמגמה של השלטון של אותו מיעוט קיצוני חילוני זה לנסות לעשות גיוס חרדים, ולא יהיה גיוס חרדים. וזה מה שמפריע לכל מיני גורמים, והם מפחדים מהאמת הזו, ולכן הם כל הזמן מנסים להתנקל בצורה מאפיונרית באותו ציבור. ערב טוב. שאלה קטנטנה, זה לא מצווה את המיום, אז נהיה מין רב שיח על ה... על הפלג, אז אני רציתי לשאול שאלה, השם שלי יאיר אגב, רציתי לשאול שאלה אישית, אם אפשר, איך זה להיות שנואים כל כך בציבור החרדי? אני אומר, באמת, זה נראה לי, זה נהיה לי, מעבר לכל ענייני ההשקפה, תן לי לענות לך. ואני אומר, הדבר הזה, בבוקר אתה בסוף קם, אתה יוצא לרחוב, אתה הולך לשטיבל, אני לא יודע לאן אתה הולך. תן לי לענות לך. כן. אנחנו לא שנואים בציבור החרדי. אני מסתובב עם הרב אוירבך בכל המקומות בציבור החרדי, בכותל המערבי, בזיכרון מוישה, באיצקוביץ' אם זה אומר לך כמובן. מה שאני רואה מהחמש שנים האחרונות, האהדה הולכת וגוברת. אני מעולם לא נתקלתי בשנאה אישית. אני מספר על רדיפה, אני מספר על רדיפה של מיעוט. אני מספר על רדיפה של מיעוט עסקנים ברברי, שלא יודע איך להתמודד, אבל העמך, לא העמך במובן של העם הפשוט, אלא העם שנמצא בשטח, הם העם שמעריך תלמידי חכמים, ויודע שהקבוצה שלנו זה הקבוצה של התלמידי חכמים, בראשינו עומדים ראשי הישיבות הגדולות של התלמידי חכמים, ואנחנו התלמידי חכמים של הקבוצה, ומרגישים את זה בשטח, מרגישים את זה בשטח, אהבה והערכה לציבור. אני רק רוצה להוסיף על מה שהוא אמר לך, שאתה שואל על חרדים, חרדים איתנו. אלה שפעם היו חרדים, הם השונאים שלנו. לא, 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 תן לי, תן לי הרב אפשטיין, אני מרגיש את זה. אנשים בלבוש חרדי. לא, לא, אני מרגיש את זה. עזבו את הרכב. תן לי, אני מרגיש את זה. אני מרגיש את זה ברחוב. אתה מרגיש יותר אהבה או יותר שנאה? יותר אהבה. באופן אישי. זה לא שאומר את התשובה על השאלה הגדולה. אנחנו רוצים להגיד את זה. שממשיך את דרכו של הרשב"ג. לא דואגים, אתם לא דואגים. ושאתם לא דואגים אותנו. במה הרב שלמר סתה מדרכו של הרשב"ג? תנו לנו תשובה מסודרת, תוכל להסביר. אני חושב שאתה יכול לתת את התשובה, אם אתה חושב ככה. אני לא מתייחס לאחרים. אני לא מתייחס לאנשים אחרים. אני רק רוצה להתייחס לדרך שלנו. אנחנו יודעים מה אנחנו. ומה הזרם המרכזי סתם הדרך ה... אם הזרם המרכזי הולך איתנו, מה שנקרא ברוך הבא. אם יש דברים שהזרם המרכזי לא מסכים איתנו, אז זה סטייה. אבל אנחנו רק ממשיכים מה שאנחנו קיבלנו ומה שעשינו כל השנים. ואתה יודע את זה יותר. תודה רבה. לא, ודאי שלא. ודאי.